יופי! תגידי, את יודעת אם דקל מסתובב עם אחות של יפתח? את ראית אותם? לא. כאילו, יפתח זרק איזה משהו על השוק בציפות מויה. הוא אמר שהוא הביא אותה לכאן משום דקל? איזו עוד סיבה שלה להגיע לפה? מה? שיקה? סתם. זה לא נראה סתם. את יכולה לברר אם יש ביניהם משהו? לא אמרת שאת לא רוצה אותו? לא, אני רק רוצה לדעת אם יש ביניהם משהו רציני. אוקיי, ונגיד שכן. מה זה ייתן לך לדעת את זה? סתם, זה מעצבן אותי שעבר פחות משבוע עבור. הוא כבר ממשיך הלאה. שיקה, זה לא עובד ככה, נו. את לא יכולה גם לשבור לבחור את הלב וגם להחליט כמה זמן הוא יש עבור. נו, עזבי אותו, אולי זה עזור לו להתגבר. צודקת. ואת יכולה לשאול אותו? אני רק רוצה לדעת. רק לדעת. טוב, בסדר, נו, אני אשלח לו אותה עכשיו. עכשיו. שולחת לה.